בעזרת השם נתחיל לראות תורה בליקוטי מורן, תורה זין חלק שני. רבנו קרא לתורה הזאת כי מרחמם ינהגם, ככה רבנו קרא לתורה הזאת. ובתחילת התורה רבנו אומר, הוא מביא את הפסוק הזה, זה פסוק בספר ישעיהו, כי מרחמם ינהגם. אז רבנו מפרש את הפסוק ואומר, היינו, מישהו רחמן הוא יכול להיות מנהיג, וצריך לדעת, לידע איך להתנהג עם הרחמנות. רבנו אומר פה יסוד מאוד גדול. קודם כל רבנו מפנה את זה, אל הצדיקים עצמם, שמי ראוי, מי ראוי להנהיג את עם ישראל? קודם כל, באמת המנהיגים האמיתיים של עם ישראל זה צדיקים, הצדיקים. וכמו שהגמרא אומרת, מן מלכי, מי מולך? רבנן. בהמשך התורה גם רבנו מסביר שמי ראוי בעצם להנהיג את עם ישראל? מי שיש לו דעת. מי שאין לו דעת, אז מה הוא טוב מאחר? למה שהוא ינהיג את מישהו אחר? ההנהגה זה לא פוליטיקה של קלפי וכן הלאה. זה פקידים, זה לא מנהיגים באמת. מנהיג אמיתי זה בעצם גדולי הדור, גדולי התורה. אבל רבנו אומר, גם בין הצדיקים יש כל מיני בחינות. יש בחינות של צדיקים, למשל שהם מגבורות. זה לא שהם לא צדיקים, זה השורש שלהם. אז הם יותר בבחינת הקפדה, יותר בבחינת הולכים עם מידת הדין. אנחנו לא אומרים את זה בטענה להם. הם צריכים להיות ככה, כי זה השורש, זה השורש שלהם. אז רבנו אומר, אבל המנהיג של עם ישראל חייב להיות רחמן. היסוד של המנהיגות, קודם כל ודאי שצריך להיות צדיק וגדול בתורה, אבל בתוך הצדיקים והגדולים בתורה צריך את מידת הרחמנות, וזה שיכול להנהיג את עם ישראל. ובאמת הקדוש ברוך הוא מקפיד מאוד על הצדיקים שירחמו על עם ישראל. ורבנו אומר, לכן רבנו אומר, היינו, מישהו רחמן הוא יכול להיות מנהיג. במקום אחר רבנו אומר, וצריך לבקש תמיד צדיק שהוא רחמן. שהאדם צריך להתקרב לצדיק שהוא מרחם. כי ברגע שהצדיק מרחם, הוא ממשיך רחמים. וזה לא רק בין אדם לחברו, הוא ממשיך באמת הנהגה של רחמים בעולם. כמו שראינו, כמה דוגמאות לדבר הזה, שכשמשה רבנו שמע בהר סיני שעם ישראל עשו את העגל, אז הוא ירד, ולא הייתה לו כוונה להתפלל על עם ישראל. לא בגלל שהוא לא ריחם על עם ישראל, כי משה רבנו סבר שאין מה להתפלל על עם ישראל. אם עשו עבודה זרה, הייתי איתכם לפני 40 יום, שמענו ביחד, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. פה בהר סיני, אחרי 40 יום אחרי ששמעתם, לא יהיה לכם אלוהים אחרים על פניי, עשיתם עגל? עשיתם עבודה זרה? אז מה הוא חשב, משה רבנו? אמר, משה רבנו, לא שהוא לא רצה להתפלל, הוא חשב שאין טעם להתפלל. זה תפילת שווא, גם מה אומרת, לא מתפללים עם תפילת שווא. אמרו לו שאשתו ילדה. אומר, אני אתפלל בורא עולם שהיא תלד בן, שהיא תלד בן, אבל היא ילדה, מה אתה מתפלל שהיא תלד בן? היא כבר ילדה. מלא שהיה עוד איך אפשר היה לקבוע את זה, אז היית צריך להתפלל. אז זה נקרא תפילת שווא, הדבר הזה. אז הקדוש ברוך הוא, שהבין שמשה רבנו לא יודע את הסוד הזה, מה הוא אמר לו? ערף ממני ואשמידם, תעזוב אותי ואני אשמיד את עם ישראל. והרש"י כותב שמה, הוא רמז לו רמז גדול מאוד, הוא אמר לו, זה תלוי בך. הקדוש ברוך הוא ביקש ממשה רבנו רשות לכעוס על עם ישראל וחס ושלום להשמיד. הוא ביקש רשות ממשה רבנו. אז הרש"י כותב, למה הוא אמר את זה בלשון הזאת? למה הקדוש ברוך הוא אמר את זה למשה רבנו בלשון הזאת? ללמד את משה רבנו. מה ללמד אותו? משה, מה אתה מתייאש? זה הכל תלוי בך. תבקש, תרחם עליהם, תתפלל להם ותרחם עליהם, אז גם אני ארחם עליהם. פירוש שהקדוש ברוך הוא ממש נותן את ההנהגה לצדיק. הקדוש ברוך הוא זה אין סוף רחמים, אבל הוא רוצה שיהיה צדיק בעולם הזה שימשיך את הרחמים האלה. ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. ובאמת, מה אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא? מה היה הדבר הראשון שהוא אמר? שהוא שמע את זה, אז הוא הבין. משה חכם גדול, אז הוא הבין מיד שהקדוש ברוך הוא רומז לו. אז מה הדבר הראשון שהוא אמר לקדוש ברוך הוא? אמר לו, למה השם יחרה אפך בעמך ישראל, אשר יוצאת בכוח גדול וביד חזקה מארץ מצרים?
אז הפעם, אם אתם, לפני כמה שבועות או כמה חודשים, הבאנו את הבני שכר. הבני שכר שם מקשה קושייה נפלאה מאוד. אומר לקדוש ברוך הוא, למה תכעס על עם ישראל אשר הוצאת אותם בכוח גדול וביד חזקה מארץ מצרים? עשית להם כאלה ניסים, למה תכעס עליהם? אומר הבני שכר, אתה מה אתה מזכיר לקדוש ברוך הוא, שהוא עשה ניסים מופלאים לעם ישראל? מה זה, איך זה צריך לפעול לכאורה? עוד יותר כתרוג, לא רק שעשית להם ניסים כאלה והם עשו עגל, אז מה רק משה רבנו פונה, למה תיחס עליהם שעשית להם כאלה ניסים? מה הדבר? זה הסיבה שאני ייחס עליהם, כי עשיתי להם כאלה ניסים. זו שאלה נפלאה של הבני שכר. אז הבני שכר אומר שמשה רבנו הדגיש פה נקודה, אמר לו ביד חזקה וכוח גדול, אתה הוצאת אותם מארץ מצרים, אתה ולא מלאכים, אתה ולא מלאכים, כן, כמו שכתוב בהגדה. ולמה לא מלאכים? כתוב בזוהר שהקדוש ברוך הוא אמר, זה מצרים ארץ כל כך טמאה, לא שייך לשלוח לשם המלאכים. מלאכים זה קדושים וטהורים, לא מתאים שמלאכים ירדו לארץ מצרים. אז לכן הקדוש ברוך הוא בעצמו הוציא אותם מארץ מצרים. כי לקדוש ברוך הוא אין התפעלות משום דבר. למלאכים כן, אבל לקדוש ברוך הוא לא. שם הזוהר דן בשאלה הזאת. אז אומר הבני שכר, עכשיו אני מבין מה הוא אמר. מה הוא אמר? הוא אמר, הרי את המלאכים שלך לא רצית לשלוח לארץ מצרים, בגלל התאומה שהייתה שם. אבל עם ישראל, לא שלחת אותם לארץ מצרים, אלא הולדת אותם בארץ מצרים, הם גדלו, 210 שנה הם נמצאים שם והם נולדו שם. נו, מה אתה מצפה שלושה חודשים אחרי שהם יצאו מ-210 שנה בכזאת תאומה, הם לא יעשו טעויות? ודאי שהם יעשו טעות. אז אומר הבני שכר, הוא מיד סלח להם הקדוש ברוך הוא. בטענה הזאת הוא מיד סלח. אז מה משה בעצם עשה? בעצם הוא המשיך רחמים בטענות נכונות ואמיתיות על עם ישראל, והקדוש ברוך הוא רוצה את זה ומצפה שהצדיק יפעל ככה, יפעל שלא ייתן לו. הצדיק תמיד אומר, הקדוש ברוך הוא אומר תמיד לצדיקים, אל תרשו לי לחוס על עם ישראל, תמיד תטענו כנגדי טענות. לכן רבנו אומר וצריך לדע איך להתנהג עם הרחמנות, וכל מי שאינו יודע איך להתנהג עם הרחמנות, אזי יכול לרחם על תינוק של 4 ימים, לתת לו מאכל שצריך לגדול. הוא רואה תינוק בוכה לאוכל, אז הבן אומר, זה שאתה מרחם על התינוק, בסדר, זה דבר ראשון שצריך לרחם. אבל עכשיו צריך לדעת גם איך לרחם, זאת אומרת, איך להתנהג עם הרחמנות. כי אם תאר לך שהבן אדם רואה תינוק קטן בוכה מרעב, הוא מבין שהוא רעב, אז מה הוא עושה? הולך להכין לו סיר של בשר, ככה בשר טוב, משובח, לא, הוא קונה את הבשר הכי טוב בשבילו. מה הוא יעשה? חס ושלום יכול לפגוע בו. רבנו מביא את זה כמשל, את העניין הזה כמשל, שעל כל אחד צריך לדעת איך לרחם ואיזה טענות לטעון עבור על מי שאנחנו רוצים לרחם. וזה העבודה של הצדיק. העבודה של הצדיק זה תמיד למצוא קו זכות בעם ישראל. אפילו לפעמים יש צדיקים לפעמים שהם כן בבחינה הזאת, הם יכולים להגיד דברים קשים, ובתוך הדבר הקשה פתאום להמתיק את כל הקושי הזה, פתאום להמתיק באיזושהי טענה. אחד, היום בדור שלנו, נלמד את זה ממשה רבנו, בדור שלנו הטענה הזאת שמשה טען, וכמו שהבני שכר אומר, הוא מיד התקבלה הטענה הזאת, אז זה שייך מאוד בדור שלנו לטעון את הטענה הזאת. היום כתוב, רבנו ארי כותב, שביום הבר מצווה אדם מתחיל לקבל את הנשמה. עד הבר מצווה האדם יש לו נפש רוח, אבל אין לו עוד נשמה. ומי שאין לו נשמה לא יכול להיות מחויב במצוות. לכן קטן פטור ממצוות. לכן המושג הזה, בר מצווה, שהוא נהיה בר מוכן ומוכשר לקיים מצוות, כי הוא קיבל את הנשמה. לכן יש את העניין של הבר מצווה. היום בדור שלנו זה מאוד מעניין, אולי מי שמכיר את השמה, איזה סברה ולמה, משום מה בר מצווה נדחה לגיל 25, יש כאלה 30, יש כאלה 35, 40, 50, 60, כן, נדחה בר מצווה. פתאום אדם גם, זה כמה יהודים, קמו בגיל 50 בבוקר ואמרו, יש בורא לעולם. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. אמן.
וזה, הנקודה הזאת, ותראו נראה גם עוד נקודה, זה לימוד זכות. למה זה לימוד זכות? כי כתוב הרבה מאוד בספרים הקדושים, שאם נדחה הבר מצווה, מה זה, מה כמובן שאנחנו אומרים שנדחה הבר מצווה? אדם לא קיבל את ההתנוצצות של הנשמה קודם לכן. מאיפה אנחנו יודעים? אולי הוא קיבל. מה הראיה שהוא לא קיבל? ברגע שאדם מקבל התנוצצות של הנשמה, פירוש הדבר שהוא מתחיל לחשוב על הקדוש ברוך הוא. אור הנשמה זה לחשוב על הקדוש ברוך הוא. אז אם אדם לא חשב קודם לכן, זאת אומרת שהוא לא קיבל את אור הנשמה. עכשיו, כתוב בספרים הקדושים דבר מאוד עמוק בנקודה הזאת. כל יום שעובר מגיל 13 במעלה, ואדם עדיין לא קיבל את הנשמה, ההתקשרות שלו וההשתרשות שלו בתומה היא רק הולכת ונהיית יותר ויותר חזקה. וזה פלא. פתאום אדם בגיל 30 עושים לו בר מצווה. בשמיים עכשיו החליטו שבגיל 30, ביום הולדת של גיל 30, התחילו לתת לו את הנשמה, הוא התחיל לחשוב על הקדוש ברוך הוא. אז יש לו 17 שנה של התקשרות עוד יותר ויותר עם התומה. אנחנו רואים זה שזה לימוד זכות מאוד גדול על עם ישראל. לא, אז מה אתה רוצה? בן אדם שכל כך הרבה שנים חי ככה, ופתאום, ברוך השם, במתנת חינם, קיבל את הנשמה, התחיל להכיר שיש בורא לעולם. וכי הוא, כי, מה אנחנו מצפים? שברגע אחד הוא יהיה רבי שמעון בר יוחאי? הלוואי שזה היה יכול להיות. היינו כולנו קונים את זה תמורת קולון שבעולם. מוכנים לקנות את זה, אבל לא, השם לא מניג ככה את העולם, השם מניג את העולם בהדרגתיות. ממילא הניסיונות בוודאי הרבה הרבה יותר חזקים של הדור שלנו. זה דבר אחד. דבר נוסף זה, ואנחנו הרבה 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 רבנים וצדיקים בצדק צועקים נגד כל העניין של המדיה. ודאי, זה נכון, זה אמת, הרי המדיה מאוד זה מאוד מקלקלת ומשחיתה. אבל בוא ניקח את זה עכשיו גם ללימוד זכות. הרי אחרי הכל, מי גילה את המדיה? מי הורד את כל הדעת הזאת של המדיה לעולם? אין עוד מלבדו. זה רק הוא. ופעם, דיברנו על זה כמה פעמים, שזה לא טבעי. ההתקדמות הטכנולוגית שהייתה ב-30-40 שנה האחרונות היא לגמרי לא טבעית. זה, לא כל כך מכירים איך טכנולוגיות בתורות מדעיות מתפתחות. בגלל שבאבונותינו עסקנו איזה פעם, אני אומר, לפחות לקחתי את זה לנקודה טובה, הבנו את העוצמה של המדיה. ההתקדמות של 40 שנה האחרונות בטכנולוגיה, היא מקבילה ל-2000 שנה בהיסטוריה, וזה לא לשון גוזמה, מה שאנחנו אומרים עכשיו. אנחנו לא יודעים, אנחנו נמצאים בתהליך כל כך מהיר, שאי אפשר לתאר את הדבר הזה. זה גם לימוד זכות. זה גם לימוד זכות. מה עשה ילדים נולדים בגיל 4, הוא כבר מחפש בזה, בגוגל, כאילו שהוא זה, הוא בן 60, כבר, כאילו 20 שנה כבר בזה. ראיתי איזה ילד קטן, הוא משחק עם המכשירים, עם המחשב, עם האצבע שלה, ונתפלתי, אני לא יודע איך לעשות את זה. והוא שם, ילד בן 5-6, היה אומן בדברים האלה. ישר הוא יודע לאן לעבור ואיך לעבור. באמת את כל זה לקחת בתפילה ללימוד זכות על עם ישראל. נו, מה אפשר לעשות? איך לא יהיה ניסיונות ואיך לא יהיו קשיים אינסופיים? זה מה שרבנו אומר, צריך לדעת איך להתנהג עם הרחמנות. אז יש שתי נקודות, מה שרבנו אומר. הצדיק צריך להיות רחמן, וגם הוא צריך לדעת איך להתנהג עם הרחמנות. זאת אומרת, איך להמשיך את הרחמנות, באיזה אופן. וזה קשור קצת למה שדיברנו קודם, כי לפעמים בדרך כלל סיפורים שאנחנו נתקלים איתם, מקרים שאנחנו נתקלים איתם, עם אחרים או שעובר עלינו, בדרך כלל תלונות שלנו זה על מה שעובר לנו במעטפת החיצונית של החיים. אם זה יש קשיים בפרנסה, אז קשה לנו. יש בעיות של שלום בית, יש בעיות שאדם חס ושלום מחלות וכן הלאה. אז מתמודדים עם זה. ובאמת, הרחמים האמיתיים, שמעתי את זה מאור מפוריסו לפני הרבה שנים, באמת הרחמים האמיתיים תבין למה בן אדם עובר את הקשיים האלה. על זה תרחם עליו, לא על עצם הקשיים. אין החינמי שזה בסדר גם לרחם על הקשיים, אבל זה לא נוגע באמת בנקודת האמת. זה כמו שאדם יש לו בעיה בשורש, בשן. יש לו טיפול שורש והוא לוקח אקמול. בסדר, זה עכשיו מרגיל לך את הכאבים, אבל זה לא מטפל בשורש. ומה הבעיה בשורש? הבעיה בשורש זה המידות. וזה להבין זה מה שרבנו אומר, צריך לדעת איך להתנהג עם הרחמים. למשל, אדם עכשיו יש לו קושי מסוים.
זה רק צדיקים יודעים להבדיל את כל ההבדלות האלה, זה לא פשוט. רק מסבירים קצת מה, מה העבודה של הצדיקים. הצדיק רואה שבאדם מגיע עם איזושהי בעיה מסוימת, ואם הוא יפתור לו את הבעיה, אם הבעיה תיפטר, הוא יכול להיות בעל גאווה הכי גדול בעולם. הוא יכול להיות, הוא צריך עכשיו, הוא רוצה עכשיו מיליון דולר. אם הוא קבל את המיליון דולר האלה, רק אף אחד, אף אחד בזה, באטמוספירה, לא יוכל לדבר איתו. יצטרכו להביא לו שידורים דרך החור באוזון, מהחלל, כי אף אחד בעולם הזה בכלל לא שייך למדרגתו ולכבודו. אז הצדיק יודע שהפוך, יותר טוב שישאר במציאות הזאת, במצב הזה. ראיתי במדרש תלפיות, הוא אומר דבר נורא. הוא אומר, קראו לו רבי הכהן, מלי רבי חיים הכהן, היה סבא רבא של החלבן, מדרש תלביות ושבט מוסר, שתי ספרים מאוד חשובים ועמוקים. הוא היה אחד מגדולי הדור בטורקיה לפני 150 שנה בערך, אפילו קצת יותר. אז הוא כותב שם, הוא אומר שנשמות בגיהנום הגיעו לגיהנום מרוב הרווח, ההרחבה שהייתה להם פה. אז הם צועקים שם, מי היה נותן, והיינו עניים בעולם הזה. היינו בעלי יסורים ועניים בעולם הזה. שם רואים בעצם איך זה מביא אותם למקומות לא טובים. אז זה מה שרבן אומר, שצריך גם לדעת להבין את המהות ואת השורש של הרחמים. אז אמר פעם האדמור מפוריסוף, שרואים אדם בקשיים, צריך לרחם עליו. תרחם עליו, למה הוא הגיע לקשיים האלה? אבל זה הצדיקים יודעים. בדרך כלל זה בגלל הגאווה. על פי רוב זה נקודת הגאווה. כל השבירות ש... או בוא נגיד 99.9%, נשאיר איזה 10% לסיבות אחרות, זה שמה שאדם עובר בעולם הזה זה בגלל הגאווה שלו. זה לשבור את הגאווה. אז זה רבנו אומר את העניין של הרחמים. גם אמרנו דוגמה אחת, ראים את זה ממשה רבנו, שהקדוש ברוך הוא לימד אותו להיות רחמן. עוד דוגמה של הצדיק שהיה צריך ללמוד את נקודת הרחמנות, זה דיברנו על זה לפני ל"ג בעומר, כל המעשה של רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי אחרי 12 שנה יצא מהמערה, אז הוא צדיק, הוא ודאי היה, הוא היה קודש הקודשים, אבל מרוב הקדושה שלו לא יכל לסבול את העולם. הוא ורבי אלעזר, כמו שהגמרא מספרת, שרפו את העולם. כל מקום שהם מסתכלים, היו שרפים אותו. מה הקדוש ברוך הוא אמר להם? יצא בת קול ואמר להם, לשרוף את העולם שלי יצאתם, תחזרו בחזרה למערה. אחרי שנה נוספת, רבי שמעון ורבי אלעזר יצאו מהמערה, אז רבי שמעון כבר מרפא את העולם. כמו שדיברנו, מה זה? למה לפני שנה הוא שרף את העולם, ולמה עכשיו הוא יודע לרפות את העולם? הוא עלה מבחינת הצדיק, מבחינת גבורות. גבורות, צדיק מבחינת גבורות זה מלאך. זאת אומרת שהוא לא יכול לסבול את העולם. מלאך לא יכול לסבול את העולם. אז הוא שורף את העולם. אבל יש צדיק שעולה, זה נקרא ליוד ג' מידות של רחמים. זה עוד יותר גבוה, והוא יכול לרחם על העולם. ואז הוא מרפא את העולם. זה גם הבחינה שרבנו אמר, כי מרחמה מנהגם, מישהו רחמן הוא יכול להיות המנהיג של עם ישראל. אז רבנו אומר, וצריך לדעת איך להתנהג עם הרחמנות. ורחמן כזה הוא רק משה רבנו, כי הוא היה מנהיג ישראל והוא יהיה מנהיג לעתיד, כי משה רבנו היה לו רחמנות באמת על ישראל, הוא מסר נפשו בשביל ישראל, והמשליך נפשו מנגד ולא היה חושש על עצמו כלל. כי השם יתברך אמר לו, אחרי חטא העגל, ערף ממני ואשמידם, ואסחה לגוי גדול. והוא לא השגיח על זה כלל. הוא אמר לו, אם אתה לא סולח לעם ישראל, מכן הנה מספרך שכתבת. עכשיו, צריך להבין, מה הכוונה ואסחה לגוי גדול? התורה זה תורת אמת, זה דיבור של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לא אמר דיבור כביכול למשה רבנו. זה, אנחנו מדברים לפעמים כביכול, אומרים דברים, אנחנו לא מתכוונים להם. אבל הקדוש ברוך הוא לא אמר דיבור לזה. הוא אמר לו, אני ערף ממני ואשמידם ואסחה לגוי גדול. מה הכוונה? אז רבנו ארי כותב דבר נורא. הרי באמת תיקון העולם זה רק נשמות ישראל. אין מישהו אחר שיתקן. זה לא שהקדוש ברוך הוא התכוון לברוא נשמות חדשות שיתקנו את העולם. זה נקבע. לפני בריאת העולם נקבע שרק נשמות ישראל מתקנות את העולם. אז מה זה השמידם? ועשה אותך לגוי גדול. אז עכשיו נוציא עם חדש שהוא יהיה רק ממשה רבנו. אומר רבנו ארי הקדוש, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, אני אשמיד את הדור הזה,
וכל הדור הזה, כל הנשמות של עם ישראל, הכל יהיו צאצאים שלך. ואתה תהיה אבא חדש לאומה, כמו אברהם יצחק ויעקב, אתה תהיה אבא חדש. ואז הם יזדקחו, על ידי זה שהם יהיו צאצאים שלך, יזדקחו, יוכלו לעמוד בתיקון שלהם. משה רבנו אמר לו, אני לא מוכן. זהו, אין השמדה יותר, נגמר, במבול זה נגמר, אין יותר השמדה, בוא נמשיך לעבוד עם, עם הבחינה הזאת. אז רבנו אומר שהצדיק צריך להרגיש כאלה רחמים, שהוא מוכן למסור את נפשו בשביל כל עם ישראל, ולא אכפת לו בכלל על עצמו. עכשיו, באמת גם פה צריך להתבונן. האדם מטבעו באמת מאוד אנוכי. כל דבר, קודם כל אדם, גם אם אדם לא רואה את זה, אבל בתוכנו כל הזמן אדם חושב מה משתלם לי. זה, בכל דבר, בכל פעולה ופעולה אדם קודם כל חושב על עצמו. רק לא כל כך נעים לנו, זה לא מודע כזה. זה ירד לרמה לא כל כך מודעת. אבל בעצם כל מה אדם חושב מה משתלם לי. איך אפשר להגיע למדרגה כזאת שצדיק אומר לקדוש ברוך הוא, אם אתה לא סולח להם, אל מכני נא מספריך. יש כמה פירושים, אבל בפירוש המתון יותר, אל תרשום אותי בספר התורה. הוא לא חושב על עצמו בכלל. ויש דעה שאומר, יש מפרשים שאומרים שמשה רבנו אומר, תמחה אותי בכלל, שאני לא אקיים. אין לי מציאות. אם אין עם ישראל, אני לא רוצה שיהיה לי מציאות. איך מגיעים לכזה מדרגה, כזה מדרגה שאדם מוכן לוותר על כל המציאות שלו בשביל עם ישראל? אז קודם כל מזה שמשה רבנו היה במדרגה כזאת, מזה אנחנו לומדים שיש כזאת מדרגה. כי אם לא היינו לומדים את זה מהתורה, שיש כזאת מדרגה, היינו יכולים להגיד שאין כזה דבר. אין כזאת מציאות. התורה מלמדת אותנו שיש כזאת מציאות. לא רק זה. כתוב בספרי המקובלים שכל יהודי יכול להגיע למדרגה הזאת, עד שאין שום הבדל אצלו בינו לבין מישהו אחר, וזה לא מדויק. יש הבדל. האחר יותר חשוב ממנו עצמו. יש מקום כזה. כתבי רבנו אריה הקדוש כתוב שיש מדרגה, אני רק אגיד את המושג הזה, שנקרא עולם העקודים, הוא למעלה מעולם האצילות, ושם אין התפרטות, זאת אומרת אין את הבחינות, הספירות, האורות, הבחינות לא מתפרטות, הכל זה כלול בכלי אחד, ככה זה לשון המקובלים. אז המפרשים מסבירים מה הכוונה הכל בכלי אחד, שם זה השגה, שם יש השגה, שכל נשמות ישראל זה בעצם נשמה אחת גדולה. זה נשמה אחת. עכשיו, זה לא שייך לוותר על מישהו מעם ישראל. הצדיק שמשיג את, בעולם העקודים, הוא משיג את אחדות ושורש נשמות ישראל, אז הוא לא אי אפשר לבקש ממנו, תוותר על יהודי אחד. בוא נביא את הגאולה. יהודי אחד לא יזכה בגאולה. לא נורא, אחד. מה, יש הרבה, ברוך השם, תראה, הרבה. אז למה הדבר דומה? כמו שאומר למישהו, שמע, אני רפא אותך. אבל כמה אתה צריך את היד שמאל? אתה ימני, אתה משתמש בעיקר ביד ימין. אז תוותר על יד שמאל. הצדיק יותר מרגיש כאב מזה. על יהודי אחד הצדיק מרגיש יותר כאב. זה נקרא ההשגה של עולם העקודים. ככה הרב מורגנשטיין מסביר בפירוש שלו על כתבי הארי. אז ומשה רבנו היה לו את הבחינה הזאת. ורבנו אומר, ורחמן כזה הוא רק משה רבנו, הכוונה שכל הצדיקים שהם בחינת משה רבנו, יש להם את הרחמנות הזאת. שהם מגיעים לפה. לפני די הרבה זמן הזכרנו, יש ספר מאוד מעניין, ספר שנקרא דניאל בגובה האריות. זה מחבר, מי שחיבר את הספר הזה, הוא חי לפני בערך 130-140 שנה באירופה. הוא לא רשם את השם שלו, אז לא יודעים מזה. לפני כמה שנים אמרנו, זה לא הוגן שהוא הסתיר את עצמו, צריך לבדוק מי זה. גם רצינו לדעת שהספר בא ממקור אמין, כן, שמותר ללמוד בו. אז הוא הוציא את זה לאור, הוצאת ספרים בארצות הברית, בברוקלין, הוצאת ספרים שנקראת אמונה. אז התקשרנו לידידים שלנו שם בברוקלין, הם ביררו, והסתבר שבאמת אחד הרבנים החשובים באירופה לפני כ-150 שנה, הוא חיבר את הספר הזה. הספר הזה הוא ספר מאוד מופלא. כעיקרון הוא מספר שבשעה שהשליחו את דניאל לגובה האריות, המלאך גבריאל בא והציל אותו, כידוע. זה כתוב בספר דניאל כבר, העניין הזה. אבל מה שהוא מוסיף הוא זה ממדרשים, מספר הישר וממדרשים. הוא ליקט הרבה חומר על זה. שהמלאך גבריאל אמר לדניאל, עד שיבואו להוציא אותך,
הם סגרו שם את הבור, זה היה בלילה, הם אמרו, בבוקר נבוא, כבר לא יישאר שום דבר מדניאל. אז הוא אמר לו, כמה שעות, עכשיו יש כמה שעות, עד שיבואו להוציא אותך, מה תעשה פה כמה שעות? אז בוא אני אלמד אותך תורה. אז המלאך גבריאל אמר לו, לדניאל, אז אני אלמד אותך תורה. ואז המלאך גבריאל אמר לדניאל, אמר לו, אני אספר לך מה היה בשמיים כשמשה רבנו עלה לקבל את התורה. ואומר שהקדוש ברוך הוא שלח את המלאך מיכאל, כל זה סיפור שהמלאך גבריאל מספר את זה לדניאל. אז הוא אומר שהמלאך מיכאל בא למשה רבנו ואמר לו, הקדוש ברוך הוא שלח אותי אליך, ואמר לי, כל דבר שאתה רוצה ללמוד, תגיד לי ואני אלמד אותך. המלאכים יודעים הרבה תורה, אז אני אלמד לך כל מה שאתה רוצה. אז משה רבנו אמר למלאך מיכאל, אז אני רוצה שתיקח אותי להיכלות של הצדיקים שהיו כבר בעולם ונפטרו מן העולם, ואני אשאל אותם מה הייתה הזכות שלהם שהם זכו להגיע לכזה תיקון גדול. זה מאוד מעניין. אז קודם כל השיחות שם בין משה רבנו לבין הצדיקים זה שיחות מאוד מעניינות, כי זה ממש רואים, לפעמים יש הרגשה שזה פה שתיים שמתחזקים פה בעולם הזה, משה רבנו מדבר איתם. הם אומרים לו, העיקר זה לעבוד על המידות, העיקר זה לשמור עיניים, העיקר זה להתגבר על הכעס. זה באופן כללי השיחות. אבל כשהוא הצדיק האחרון שהוא מספר שם, זה ש המלאך מיכאל לקח את משה להיכל של אבא של משה, להיכל של אמרם, כי אז אמרם כבר נפטר. כשהוא הגיע להיכל של אמרם, אז אמרם אמר למשה, משה בני, אני יודע למה באת לשמיים, לקבל תורה ולהנחילה לעם ישראל ולהניגם בדרך התורה. ובוא ולמדך כיצד להניג את עם ישראל. ככה הוא אומר לו. ואז אומר לו, אמרם אמר למשה, אמר לו, תדע לך, עיקר העיקרים שתרחם על עם ישראל. וגם אם יכעיסו אותך, וגם אם יתנהגו כנגד התורה וכנגדך, אל תיחס ואל תקפיד עליהם, שאין בין חולי הנפש לבין חולי הגוף ולא כלום. תראה, אתה רואה בן אדם, חס ושלום, יש לו איזה מחלה בגוף. מה, אתה תקפיד עליו? תיחס עליו? תתחיל לצוק עליו, למה יש לך זה? למה יש לך שפעת? אז כל אחד מבין שלא. אז אומר לו, אמרם, אומר לו, תדע לך, גם אם אדם מרגיז אותך ומתנהג כנגד התורה ומתנהג כנגדך, תדע לך שאין בין זה לבין חולי הגוף ולא חלוב. זה חולי, הנפש. מסכן, הוא חולה. תרחם עליו. ואז אמר לו שם בלשון מאוד יפה, הוא אמר לו, ודע שהרחמים, כשאתה מרחם, ככה, זה הלשון של אמרם שאמר למשה, זה עצם הנשמה האלוקית שביקר בך. והכעס, סיגי העבודה זרה שיש בלבך. זה ככה אמר. אז פה משה שמע את זה. הוא שמע את זה גם כבר מחנוך, הוא שמע את זה, הוא היה באחד של חנוך, אחר כך באחד של נוח, של אברהם, של יוסף, הוא שמע את זה מכולם. אבל אמרם אמר לו, אני אבא שלך, אני צריך לחנך אותך, זה מה שאני מחנך אותך, פה בשמיים. מה שלא חינכתי אותך בארץ, אני מחנך אותך עכשיו בשמיים. תרחם על עם ישראל, תניג אותם ברחמים. והוא חוזר את זה בכמה לשונות. אז זה מה שרבנו אומר, שהצדיק צריך להיות רחמן. עכשיו, הרבנו, כמו שרבנו אמר, אבל צריך לדעת על מה לרחם. אז הוא אומר, כי עיקר שצריך הצדיק לדאוג ליישב את העולם. כמו שכתוב, לא לתוהו ברעה, לשבת יצרה. צריך ליישב את העולם מבני אדם. אז רבנו אומר, מה זה ליישב את העולם מבני אדם? מה הכוונה? כי עיקר האדם הוא הדעת. ומי שאין לו דעת אינו מן היישוב, ואינו מכונה בשם אדם כלל, הוא רק בחינת חיה בדמות אדם. זה לשון מאוד חריפה, מה שרבנו אמר, ובאמת צריך להבין למה רבנו נקט בלשון כזאת חריפה. ומשה רבנו היה לו רחמנות והיה עוסק ביישוב העולם, שיהיה העולם מיושב וממולא מבני אדם, היינו מבני דעה, כנזכר. כי הוא פתח לנו את אור הדעת, וכמו שכתוב בספר דברים, אתה הורית על הדעת כי השם הוא האלוקים. כי משה פתח את הדעת בגלל לנו כי יש אלוקים שליט בארץ. פה רבנו אומר יסוד מאוד גדול. מהו גדר האדם? גדר האדם זה דעת. ומה זה דעת? אולי פרופסור לביולוגיה אומר, יכול להיות שיש לו סברה כזאת. מי שיודע יותר ביולוגיה, זה נקרא שיש לו יותר דעת. יכול להיות שיש כזאת סברה. אז רבנו אומר, הכל דמיונות. דעת אמיתית זה, והשיבות אל לבבך וידעת כי השם האלוקים. אז רבנו אומר,
מי שלא יודע את זה, הוא לא בגדר אדם. זה לשון חריפה אומר. הוא באמת, רבנו אומר, את הלשון הזאת רבנו אומר, הוא חיה בדמות אדם. צריך להבין, מה רבנו התכוון? רבנו לא סתם אומר לשונות חריפים, יש לו כוונה. מה הכוונה חיה בדמות אדם? חיה, איך היא פועלת חיה, לפי מה? אינסטינקטים. הקדוש ברוך הוא נתן לה, זה נקרא הנפש הבהמית, ככה זה נקרא. יש נפש דומם, יש נפש צומח, נפש בהמית ונפש המדבר, האדם. בהמה, יש לה נפש בהמית. נפש בהמית היא לא חושבת, היא לא מתכננת מהלכים בחיים שלה. יתר על כן, היא בוודאי ובוודאי לא חושבת איך לעבוד על עצמה ולתקן את המידות שלה. עוד לא מצאנו איזה אריה שעשה חשבון לנפש. אין כזה דבר. כל ההבדל בין אדם לחיה, זה בכללות זה שאדם יודע שהשם הוא האלוקים. ויותר בפרטות זה שאדם מבין שאדם מבין מה הכוונה השם הוא האלוקים. מה שאנחנו אומרים, ידעת היום, אז קודם כל יש פה כמה דרגות של ידיעה בבחינה, בידעת כי השם הוא האלוקים, יש בזה כמה דרגות. דרגה ראשונה, קצת דיברנו על זה, קודם כל דרגה ראשונה לדעת שיש בורא לעולם. העולם לא נברא מאיזה סוג של הזיה מדעית שנקראת המפץ הגדול. זה סתם, בסדר, זה שסוברים כזאת סברה אין בעיה, שלא יחשבו שזה אמת. טענות מדעיות הן לא טענות אמיתיות. בסדר, זה סברה. היגיון מסוים יש בזה. זה לא, אבל הרבה, סתם, שתדעו שהרבה סברות מדעיות הן בכלל תוצאה מסוג של עשבים או פטריות. זה לא קשור באמת למדע. הרבה תיאוריות מדעיות ככה, בנויות על חלומות באיזה רקיע. בפרט, אם הזכרנו את זה, בפרט התיאוריה, שמעתי שבבתי ספר עוד לומדים את תורת האבולוציה של דרווין. זה לדעת. במדע, איך מסתכלים היום על תורת האבולוציה? או בעיה נפשית שהיה לו, או שהוא פשוט לקח איזה חומר. זה הכל הזיות. אין איזשהו קשר עם מדע בכלל. אם היה אומר, אם היה כותב את כל זה בתור סיפור לילדים או לבחורים, בסדר, לא אכפת לנו. אבל לטעון את זה בתור טענה מדעית, לא לומדים את זה ולא מכבדים את זה בשום מקום בעולם. אז היסוד הראשון זה לדעת שיש בורא לעולם. זה התחלת הבניין של הדעת. אבל זה שיש בורא לעולם זה לא מספיק. כי עדיין יכולים להיות בכפירה מאוד גדולה עם האמונה שיש בורא לעולם. מה בעצם אנחנו מוסיפים עוד קומה באמונה, במעל בורא? שהבורא הוא גם מלך. זאת אומרת, אדם יכול להאמין שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. בסדר. יש בזה הרבה היגיון, מסתבר, אפשר להביא לזה הרבה חיזוקים. אבל אחרי שהוא ברא את העולם, מה הוא עושה? וזה היה הפילוסופיה והדת של נמרוד. נמרוד אמר שיש בורא לעולם, הוא לא אמר שאין בורא לעולם. יש הרבה ראיות, ודאי שיש בורא לעולם. אבל מה הוא עושה מאז שהוא ברא את העולם? עזב השם את הארץ. ונמרוד אמר, ואני מבין אותו שהוא עזב את הארץ, תראה איזה שטויות יש פה. זה קם בבוקר עם מצב רוח הזה, הוא רב עם השכן שלו, זה גנב ממנו כסף, זה התנהג בכביש לא בסדר. עכשיו מה יש לבורא עולם, שכל העולמות, הכל זה שלו, והוא ברא את הכל, להתעסק עם השטויות האלה. מה יש לו להתעסק עם כל השטויות האלה שיש פה בעולם הזה? זה בעצם נמרוד. זה הבחינה שכתוב שהיה פילוסוף גדול, היה חכם גדול נמרוד. זה היסוד שלו. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא לא מלך על העולם. נעשה כל אברהם אבינו שעמד כנגד נמרוד על נקודת המלוכה, שם היה כל הוויכוח בין אברהם לבין נמרוד. עכשיו, אם הקדוש ברוך הוא מלך, למה נפקמינה? מה זה אומר? מה ההבדל בין להגיד שהקדוש ברוך הוא בורא עולם, בין שהקדוש ברוך הוא מלך העולם? מלך העולם זה אומר, מלך יש לו חוקים ויש לו רצונות והוא מתקשר ומתייחס לעם שלו. הוא לא יושב בארמון וחי את החיים שלו. יש לו שרים ויש לו חוקים, ומי שמקיים את החוקים יכול להיות שיקבל ממנו שכר או פרסים וכן הלאה, ומי שיעבור על החוקים נענש. זאת אומרת, מלך עולם, שאנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא גם מלך העולם, זה עיקר השלמות של האמונה. על כל פנים, להתחיל לבנות את המושג של האמונה, הוא מתייחס לעולם והוא רוצה מאיתנו דברים. ועשה, מה הוא רוצה מאיתנו?
האם בן אדם יכול לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? אף אדם לא יכול לדעת את זה. אלא, זה כל היסוד של מתן תורה. כל היסוד של מתן תורה, זה בעצם, במתן תורה, הקדוש ברוך הוא גילה את רצונו מאיתנו. שם ירד הרצון שלו. נכון שהיו צדיקים, כמו האבות הקדושים, שבעת הרועים, שהיה להם הרבה השגות והבנות מבחינת הנשמה שלהם שאיר עליהם. אבל בכללות, לא היה עדיין ידיעה מה הקדוש ברוך הוא רוצה. והידיעה של הקדוש ברוך הוא לא מובנת מאליה. זה לא מובן מאליו. קודם כל, בחיצוניות של הרצון, חיצוניות זה לא דבר פסול. בכל דבר יש פנימיות וחיצוניות. קודם כל, חיצוניות הרצון זה המעשים. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא רוצה שנניח תפילין בבוקר. הקדוש ברוך הוא רוצה שנשמור שבת. כי הרבי נוערי אומר שהמעשים זה מבחינת החיצוניות. הפנימיות זה עבודת הלב. זה עבודת הנפש. והפנימיות של הרצון של הקדוש ברוך הוא זה שהוא רוצה שאנחנו נתקן את המידות שלנו. אבל הקדוש ברוך הוא נתן לנו במתנה טובה. במתנה טובה, מידות לא טובות. ותאוות של העולם הזה. למה זה נקרא מתנה טובה? מי לא היה מבטר על זה? אדם כעסן, היה מוכן לשלם כל עונש בעולם שהוא לא יכעס. אדם יש לו איזה שיגעון של תאוות, אז אדם עם קצת דעת היה מוכן לשלם כל עונש בעולם שלא יהיה לו. אז למה זה נקרא מתנה טובות? וכיוון שכתוב הרבה בספרי המוסר והחסידות, כל ההתעלות והיכולת של האדם היהודי לעלות מעלה-מעלה זה בזכות שיש לנו מידות לא טובות ואנחנו עובדים עליהן. בזכות שיש לנו תאוות ואנחנו מתמודדים איתן. זה ההתעלות שלנו. בקוטעי הלכות רבי נתן אומר, בזה גדול האדם עם מלאך. בזה, מלאך לא יכול לעבוד על זה ואדם כן יכול לעבוד על הבחינה הזאת. אז הנקודה הזאת זה נקודה שצריך הרבה להתבונן בה. כי אדם יכול להיות בעצם, לקיים את כל התורה, להיות מדגדג בכל המצוות, להיות תלמיד חכם שיודע את כל השס והפוסקים וספרי מוסר וחסידות, אבל אם הוא לא מבין שכל זה בעצם כלים להביא אותו לעבודה הפנימית, שזה תיקון הלב, שזה תיקון המידות והתאוות המיותרות, העיקר חסר. אז יש לו בחינה חיצונית, אבל אין לו את הבחינה הפנימית. לכן כתוב לשונות מאוד מאוד חריפים בדבר הזה. ובתוך עבודת המידות, צריך לדעת ששורש כל המידות, כמו שרבנו כותב את זה, כתוב בספרים, אבל רבנו אומר, ושורש כל המידות הטובות זה מידת הענווה. כמעט כל מה שבאנו לברר בעולם זה את מידת הענווה. זה כמעט כל העבודה שלנו, זאת אומרת כל התורה והמצוות, הכל כדי להביא אותנו לבירור של מידת לדעת איך לתקן את בתוכנו את מידת הגאווה. ולמה? מכיוון שמידת הגאווה, מתי נכנסה בתוך האדם, באיזה שלב של העולם היא נכנסה בתוך האדם? בחטא אדם הראשון. למעשה היה שורשים לזה עוד לפני חטא אדם הראשון. זה היה שורשים למידת הגאווה, שזה נקרא השיגים מסוד שבירת הכלים. לא משנה מה זה בדיוק, אבל היה קודם לכן, קודם החטא. בחטא אדם הראשון, האדם נפרד מהקדוש ברוך הוא, והפירוד זה הבחינה של הגאווה שנכנס בו. ולמעשה שתי דברים נכנסו באדם. תאווה להכעיס, למרוד בקדוש ברוך הוא, ונפרד. זה מה שכתוב בקהלת. לתאווה יבקש נפרד, ויש בה זה. זה פסוק שנאמר על אדם הראשון, וממילא אנחנו כלולים בו. תאוות זה הרצונות של העולם הזה, והנפרד זה גאווה. ויותר קשה, הכי קשה זה לברר את הנקודה של הגאווה. לפני כמה זמן, לא מזמן, היה לי שיחה עם הרב ברלנד שליטה הזה. אז הוא אמר, כל מה שאדם עובר בעולם זה שבירה אחרי שבירה לשבור לו את הגאווה. עד שבסוף למה הוא יגיע? תחזור לאפר. זהו, תהיה ונפשי כאפר לכל תהיה. אז הכל זה לחזור לאפר. אז זה פה להבין שבעצם זה לגלות ולהבין את מלכות השם בנקודה מאוד עמוקה ועוד פנימית. כן, הקדוש ברוך הוא מסתכל גם על המחשבה הדקה שיש לך, לכל אדם, על המחשבה הדקה שיש לך. עכשיו, עשית ברוך השם, עשית מעשה טוב, זה דבר גדול, באמת זה דבר גדול, אבל אבא לך מחשבה של גאווה. איפה פה יש מלכות השם? באיזה בחינה יש מלכות השם? עוד 10 דקות, מישהו יקבל איזה שיגעון במוח, יתחיל לקלל אותך ולבזות אותך ולא תבין לך מה הוא רוצה ממך. ואתה שואל, למה הוא עושה את זה? עכשיו, אם תשאל אותו אחרי שהוא יירגע, למה עשית את זה, זה הכי מעניין, גם הוא לא יודע למה. זה דבר לא מובן. אנשים מבזים אחד את השני, אז לא מבינים בכלל אפילו למה הם עושים את זה.
זה פה לגלות את המלכות של הקדוש ברוך הוא, גם במקום הזה, גם בנקודה הזאת, לדעת שהקדוש ברוך הוא, כן, הקדוש ברוך הוא רוצה לעזור לנו לתקן את הגאווה. וברגע שאנחנו בפרט, אם אדם, אני לא יודע איך נוהגים פה בחולון, אבל אם אדם מתחיל לעשות שעה התבודדות, להגיד תיקון הכללי, התקשרות עם רבנו, בפרט אם הוא היה בראש השנה אצל בציון, שם האנשים לא, באמת מתפללים בחוסר אחריות בציון. הם אומרים לרבנו, רבנו תביא אותי לתיקון השלם. אחרי חצי שנה הם מתחילים לצעוק, למה עובר עליי מה שעובר? אתה אשם. אתה ביקשת את זה בראש השנה. ערב ראש השנה היית בציון, אמרת לרבנו, תביא אותי לתיקון השלם. אז רבנו, התפילה התקבלה. מה שהם מבקשים בציון זה מתקבל. אז וכל זה להבין שבפרטי פרטים, אם נתבונן, עד כמה הקדוש ברוך הוא מלך, נסביר למה הכוונה, שהאדם אומר, תראה, באופן כללי אני מבין שהקדוש ברוך הוא מלך, כן, הוא רוצה ממני דברים, נכון? הוא רוצה שאני אשמור שבת, הוא רוצה שאני אניח תפילין, זה אני מבין, אבל אתה רוצה להגיד לי שהוא גם רואה את המחשבות הדקות שלי, שאני פתאום כועס על מישהו ומקפיד עליו, עד כדי כך? אני לא שמתי לב, איך הוא שם לב? אני היום, אמרה לי איזה מחשבה של גאווה, בכלל לא שמתי לב. מה, הקדוש ברוך הוא שם לב לזה? עד כדי כך הוא מדייק איתנו בדברים? וזה מה שרבנו אומר. ככל שאדם יותר יודע ומדייק ומחדד ומפרט את הרצון של הקדוש ברוך הוא, זה נקרא שלמות הדעת. ומה שלמות הדעת? הרב אמר לי, השבוע, הרב אמר לי, עד שאדם ידע, ככה אמר, זה אני אומר את הלשון שלו, אומר, עד שאדם ידע שאין בכלל שום מציאות בעולם, הכל זה הלבשות שהקדוש ברוך הוא מבזה אותך. מבזה אותך, מתקן אותך, מסובב אותך בעולם, אבל באמת באמת, זה, אין אף אחד בכלל בעולם. בנקודה מסוימת, בנקודת הסתכלות מסוימת. כי כל העולם מונג בשביל לתקן את מי שרוצה את התיקון שלו. עכשיו זה בעיה. זה, אנשים היו בראש השנה באומן, או אפילו מי שלא היה, היה אנוס, לא משנה, התפללו שרוצים את התיקון השלם בדרך רבנו. בעצם נכנסת לתלמוד תורה של רבנו. בסדר, עכשיו אתה בכיתה א', אז מתחילים זה, וזה, מתחילים לזקף את האדם. אז רבנו אומר, זה העניין של שלמות הדעת. ומשה רבנו, הוא פתח לנו את הדרך, כי הצדיק, הוא פותח את המקום הזה, הוא פותח לנו את הדעת, להתחיל להתבונן בנקודות האלה, ולהבין את את העומק ואת הפנימיות, וגילה לנו כי יש אלוקים שליט בארץ. מה הכוונה? מה רבנו רצה לחדש פה? כי יש אלוקים שליט בארץ? בכל תנועה, בכל מחשבה, בכל נטיית הרצון שלנו, יש את המלכות של הקדוש ברוך הוא, ורוצה שנעשה ככה ולא שלא נעשה ככה. ובאמת, לפעמים זה קשה, כי אנחנו מתמודדים, אנחנו לא חיים רק בפנימיות, אנחנו גם חיים בחיצוניות, אנחנו נפגשים עם דברים. וצריך הרבה, ההתקשרות עם הצדיק מסייעת פה הרבה, לדעת איך לקבל נכון את המלכות של הקדוש ברוך הוא. כי להתחיל להבין, לפני כמה זמן הייתי באיזשהו בעיה של שלום בית, אז היה שם מה שהיה שם, מה שהיה שם. אז כשיצאתי, דיברתי עם הבעל, אז אמר לי, תראה, אני התווכחתי פה. טענתי טענות, אמרתי, טענתי טענות כי יש בחינת לחיות, אנחנו חיים בעולם הזה, אז חייבים לטעון את הטענות. אמר לי, אבל אתה יודע, נראה לך, בני, זה, מה שאני עובר פה זה עוד רחמנות גדולה מאוד על מה שאני צריך לעבור. זה יהודי שמתבודד הרבה. אז הוא אמר, לפי האמת, אני יודע שצריך הייתי לעבור הרבה. רק הייתי בשביל התנהלות העולם, הייתי צריך לטעון טענות. אבל מגיע לי, הוא אומר, זה מגיע לי הרבה יותר. עכשיו, רבנו אומר, ומה עיקר הרחמנות? עיקר הרחמנות הוא כשישראל עם קדוש נופלים חס ושלום באבונות. רחמנא ליצלן. כי זהו הרחמנות הגדול מכל מיני רחמנות. כי כל האיסורים הקשים שבעולם אינם נחשבים כלל כנגד המסע הכבד של אבונות חס ושלום. כשישראל נופלים באבונות, זהו מסע כבד מאוד שאי אפשר לישא כלל את המסע הכבד הזה, בבחינת, כמו שכתוב בתהילים, כמסע כבד יכבדו ממני. כי מי שיודע קדושת ישראל, מאין הם לקוחים, ויודע רוחניות ודקות של ישראל, הוא יודע שישראל הם רחוקים לגמרי מאבון, ואין אבון שייך להם כלל, לפי גודל קדושתם משורשם. ועל כן כל האיסורים שבעולם אינם נחשבים למסע שכנגד האבונות. פה קצת צריך להתבונן מה שרבנו אומר, שהאבונות זה המסע הכבד של זה המסעות הכבדים שלנו למעשה,
כל הקשיים שאנחנו עוברים בחיים זה בגלל מסע הכבד של האבונות. ונסביר קצת למה ואיך זה, איך זה פועל, איך זה פועל הדבר הזה. כי ברגע שאדם נופל לאבונות, ובדור שלנו אף אחד שלא יהיה לו חלישות הדעת, אנחנו באים, ברוך השם, הרב עשה לי חישוב כמה גלגולים כל אחד היה מאיתנו, מהדור הזה. אז הוא אמר, אם הממוצע של החיים היה לבן אדם 60 שנה, אז אנחנו כבר פה 100 גלגולים. אם חיינו קצת יותר, 80 גלגולים, אז אנחנו 70, אז אנחנו 70 גלגולים. הרב עשה לי את החשבון הזה. הוא לא התכוון כמובן לדייק בדיוק, אלא הכוונה, אנחנו באנו לפה עם כבר מסע מאוד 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 כבד, מאוד לא פשוט, ועל זה חז"ל אמרו, הייתי ולא אחמינה יבוא משיח ולא נהיה בדור הזה, כי הם ידעו שהתיקונים האחרונים שהם הקשים ביותר זה בדור שלנו. אבל אם אנחנו נתבונן בקושי, היום כל אחד, כל מי שעוצרים ברחוב, אם מכירים אותו ומתחילים לדבר איתו, אומר, רואים שהוא כפוף בעצם, יש לו איזה מסע של טון על הגב, הוא בקושי, בקושי חי, בקושי נושם מכל מה שעובר עליו. היום זה כולם, כולם אומרים את הדבר הזה. מה הקושי? הרי לכאורה, אם נסתכל, ברוך השם, באופן יחסי, מצד הגשמיות, באופן יחסי, זה, נזכור לפני 50 ו-60 שנה, קצת יותר מ-60 שנה, היו קונים אוכל בתלושים, תקופת הצנע. ואני נולדתי, ההורים שלי סיפרו לי, היו מקבלים תלושים, והם מקבלים לחם וגבינה. גבינה זה היה מותרות. עוף זה היה מאכל עשירים בשבת. אבל היום, ברוך השם, לא חסר שום דבר. אין לנו שום חסרונות בגשמיות. מה כולם שמורים כל כך? זה מה שרבן אומר, מסע כבד של האבונות. וזה פועל שהאבון גורם שלוקחים מאדם את הדעת. כשהרגע שלוקחים מאדם את הדעת, שהוא לא יודע שיהיה, הוא לא מחובר, אפילו בשכלית אולי יודע, אבל בלב הוא לא מחובר, שיש מלך לעולם, והדברים שקורים בחיים פועלים עליו, ויוצרים על הנפש שלו קשיים עצומים ונוראים מאוד. זה מה שרבנו אומר, אין מסע כבד כמסע אבונות, זה לקחו מאיתנו את הדעת. אז כל דבר, הדבר שלפעמים זה דבר קטן, עם טיפה דעת, בן אדם היה ככה, בכלל לא שם לב לזה. היה עובר את זה. אז מישהו לא דיבר אליו יפה. עם טיפה דעת, מה הוא היה עושה? לכל היותר, אם היה מתייחס לזה, מה הוא היה עושה? היה הולך הצידה, אומר, בורא עולם, תרחם על היהודי הזה, תראה מסכן, איך הוא מדבר, מי יודע מה עובר עליו, אם הוא הגיע לכזה מצב שהוא מדבר איתי. ואם אין דעת, באדם הולך 3 ימים בסערת רגשות, למה הוא דיבר עליי ככה, ומנתח את זה, בכל מיני בחינות, בכל מיני צדדים, כי כל זה, שזה לוקחים מאיתנו את הדעת. הדעת, פתאום זה משקפיים שמשנים את כל ההסתכלות. את כל ההסתכלות הם משנים. זה ממש כמו שני עולמות. זה עולם דמיוני ועולם אמיתי. עכשיו, כשאדם נמצא בתוך איזה סרט מרתק, אז באותו רגע שהוא נמצא בתוך הסרט, הוא בטוח שהסרט זה אמת. בהרגשה שלו הוא מרגיש, הוא חווה, אם מישהו שם עובר איזה צער, הוא יכול לפקוט. אם יש שם סיום לא טוב, או באמצע יש איזה דרמה מרגשת, אז הוא יכול לפקוט. אבל זה סרט, זה לא אמיתי, הדבר הזה. זה לדעת, ככה זה גם החיים שלנו, שאנחנו מתרגשים, לוקחים את זה על הלב יתר על המידה, זה רבנו אומר, לקחו מאיתנו את הדעת, ואז העולם הרגשי שלנו נפל פשוט לתוך סרט, ואז אנחנו, אם טוב בסרט, אנחנו שמחים, אם יש איזה קושי, אז אנחנו עצובים, וכן הלאה, עובר לנו כל מיני טלטלות, והרבה פעמים זה בכלל לא קשור לאמת. ברוב המקרים, אם לא בכל המקרים, ברוב המקרים. לך לא קשורה, תמיד האמת היא אחרת לגמרי. ורבנו אומר, איך זה, ואין קושי, כקושי האבונות, רבנו אומר, כי נלקח הדעת מהאדם, והאדם עכשיו מתרגש, מתפעל, כואב, סוער ברוחו, עצוב, מדוכא, הכל עובר עליו, וכל זה רק מהחוסר הדעת שיש לו. זה הכוונה שרבנו אומר, אין מסע כבד כמסע האבונות, שזה הצער הכי גדול, הדבר הזה. לכן, הצדיקים רוצים לעזור לנו מאוד, כי הם יודעים כמה צריך לרחם עלינו בנקודה הזאת. יש מכתב של פרי הארץ, שהוא מספר, הוא הכיר את הבעל שם, הוא פגש את הבעל שם טוב, פרי הארץ. הוא היה תלמיד, הכי קרוב של התלמיד של הבעל שם טוב, המגיד ממזריץ'. אז הוא כותב שפעם,
באו לבעל שם טוב בדאגה מאוד גדולה באיזה אזור ברוסיה, ואמרו לבעל שם טוב שיש גזרות כלכליות וכל הפרנסה של אזור מסוים נלקחה. הם באו אליו מודאגים מאוד, אז הפרי הארץ כותב באיזה ממכתב, הוא כותב, והיה בעיניו כמשחקים. הוא אמר, למה? כי הצדיק רואה כבר את כל התמונה. הוא רואה כבר איך, בעצם יש להם כבר פרנסה חדשה לגמרי, והקדוש ברוך הוא עכשיו מסובב בכלל דברים אחרים. אבל מישהו, לא הבעל שם טוב, הוא חי מתחת לרקיע. זה נקרא לראות את המסך. אז רבנו אומר, למה אנחנו נופלים לזה? בגלל העוונות אנחנו נופלים לבחינה הזאת. ויש בזה נפקמינה מאוד גדולה, נפקמינה מאוד גדולה לדבר הזה, שברגע שהדבר מאוד חשוב, שאדם מסתכל על החיים שלו בדברים שמצערים אותו, אפילו שהוא צריך להתמודד, אחרי הכל כשנופלים לעוונות וכולנו, כל הדור, אנחנו בתוך הנפילה של העוונות, אז זה לא יוצאים ביום אחד. הלוואי שהיינו יכולים לעשות תשובה ביום אחד ולצאת לגמרי מזה. זה לא הולך ככה. זה תהליך. להוציא את הנפש שלנו מהמקום הזה, זה תהליך שלם שלוקח הרבה זמן. אבל על כל פנים, לדעת, הצער שאני מרגיש, זה לא בגלל הסיבה, לא בגלל בן אדם, לא בגלל מאורה, לא בגלל פרנסה, אני צריך להתמודד עם הדברים האלה, לא שאני לא צריך להתמודד, אני צריך להתמודד איתם. אבל הצער שאני מרגיש זה לא בגלל זה. אני מרגיש צער בגלל העוונות שלי. זאת אומרת שכל פעם שאדם מרגיש צער, שמיד יערער בתשובה. שידע, אני אשם בדבר הזה. זאת אומרת, לא אני אשם, לא דווקא אשם. העוונות שלי גרמו לי את הדבר הזה. אז הרן אומר שזה עיקר הרחמנות. עיקר הרחמנות זה על חוסר הדעת שאדם נופל מהעוונות שלו. והצדיק, שהוא רחמן אמיתי, לפעמים הוא מעביר אותנו תיקונים שנוכל להתמודד בעצם שנוכל להתמודד ולתקן מה שאנחנו צריכים לתקן, ולא תמיד זה נעים. הרבה פעמים זה לא נעים. לפני כמה ימים היה לי שיחה עם הרב תנני, אז הוא אמר לי, אדם בא ומספר לרב על בעיות שיש לו. הוא אומר, הוא לא יודע שהרב בעצמו יצר לו את הבעיות האלה. אבל זה שהוא בא לספר לו עכשיו את הבעיות, אז זה מעורר אצל הרב רחמים שהוא מסכן שהוא צריך לעבור את זה. הרב מרחם עליו באמת שהוא צריך לעבור את זה. אבל בעצמו, הצדיק בעצמו מביא את זה. רבנו, הרב, הצדיקים בעצמם ממשיכים עלינו את כל התיקונים האלה. ולמה? כי זה לטובתנו הנצחית. רק על ידי זה אדם יוכל להזדכך ולעלות. אחרת, האדם לא יתעורר על כל הנקודות האלה. עוד נקודת התבוננות בזה, שאמרנו שאדם לא יתבונן בזה, באמת אדם גם לא יכול להתבונן בזה. למה לא? כי לכל אחד מאיתנו יש רובדים בנפש, רובדים של חסרונות, פגמים, עוונות, לא חייב להיות מהגלגול הזה, יכול להיות מגלגולים אחרים, שאנחנו בכלל לא מודעים להם, אנחנו בכלל לא יודעים אותם. לכן, אם אנחנו לא מודעים, אנחנו עדיין לא יכולים לתקן. אז מה נעשה? אבל כשאדם מתחבר לצדיק ומבקש, מתבודד, עושה חשבון הנפש, עושה את שלו, את ההשתדלות שלו, משמיים מסייעים לנו לתקן גם את הדברים שאנחנו לא מודעים להם. ולכן נמשכים הרבה פעמים כל מיני בחינות של צמצומים ותיקונים לאדם, שאדם לא מבין מאיפה זה נמשך הדבר הזה. אז מה עושים? מה ההצעה הכללית? מה ההצעה, היסוד של הכל? לקבל באהבה את כל ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. עיקר המלחמה של האדם בעולם הזה זה לקבל באהבה את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, לדעת בוודאי הוא עושה את זה רק לטובתי. גם שאני לא מבין איך, ויש קושיות, וזה בסדר, אבן מסביר את זה בהמשך, שחייב להיות קושיות, כי אם לא היה לנו קושיות, אבן אומר את זה, אם לא היה לנו קושיות, זאת אומרת אנחנו מבינים את השכלנו, והשכל של הקדוש ברוך הוא זה באותו רמה, באותו מישור, אולי הוא טיפה טיפה יודע יותר טוב, לכן הוא מנהיג את זה, אבל אני יכול להבין אותו. מתי אדם יכול להבין את השני? כשהוא נמצא באותו מדרגה שלו. אבל אם תיקח אדם שיש לו השגות אלוקיות, אז אי אפשר להבין אותו. כל שקל שאת הקדוש ברוך הוא אנחנו לא יכולים להבין. לכן, ההצעה זה לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אז הרב אמר לי,
אפילו לפעמים להילחם בסתרא אחרא, זה גם כן לא הרצון של הקדוש ברוך הוא. הוא אמר לך להילחם, תעזוב, תתפלל. אז הרב אמר לי, תתפלל בניגונים, תמתיק את כל הדינים עם אלה, אתה צריך להילחם עם מישהו. הוא אומר, אני לא צריך להילחם עם אף אחד, פשוט רק להתפלל בניגונים ובשמחה ולקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אז אמר לי, וורט יפה. הוא אמר לי, כתוב שיש צדיקים שנקראים עושי רצונו. מה זה עושי רצונו? הם מקבלים בעולם עשייה את רצון של הקדוש ברוך הוא. ויש צדיקים שנקראים עוברי רצונו. מה זה עוברי רצונו? שהם מבטלים את הגזירות של הקדוש ברוך הוא בעולם העשייה, זה נקרא שהם עוברים על הרצון של הקדוש ברוך הוא. אמר את זה בדרך וורט, פלפול כזה. אבל הלימוד של הדבר, הלימוד של הדבר, זה כמה גדול הנקודה הזאת, בפרט עכשיו, בפני הגאולה. ואנחנו רואים כל יום, אנחנו פחות מבינים. פחות מבינים. לדעת, היסוד זה לקבל באהבה ולדעת בורא עולם בוודאי עושה את זה רק לטובתי הנצחית, כל מה שהוא מעביר אותי. זה כמעט הקרקע היום, כמעט זה כל הקרקע. עכשיו, אין הדבר אומר, זה לדעת, שאנחנו לא צריכים להתמודד עם בעיות בעולם העשייה. להתמודד עם בעיות בעולם העשייה צריך להתמודד. בן אדם אין לו פרנסה. אז עכשיו, לפי זה, הוא יכול להבין, רגע, לקבל באהבה? טוב, אז אני היום, מעכשיו, אני הולך עם אוזניות, עם מוזיקה חסידית, 8 שעות ביום, אני ארקוד, בורא עולם אני מקבל באהבה. רגע, מה עם האישה, עם הילדים? אני מקבל באהבה, הכל בסדר, אני נכלל על הגב של הקדוש ברוך הוא. תעשה מה שאתה רוצה. לא זאת הכוונה. זה לא זאת הכוונה. יש מישור, יש בחינה בעבודה הפנימית שלנו. בעבודה הפנימית שלנו, זה נקרא עבודת הלב, זה לקבל באמונה ובאהבה. בעיות בעולם המעשה, עכשיו נתמודד איתם בעולם המעשה. אתה צריך לדאוג לפרנסה? בוא תבדוק. לא יש שתתייעץ, תחפש, אבל כן תתמודד עם הבעיה של הפרנסה. לא, לפי זה שאמרנו לקבל באמונה ובאהבה, לא התכוונו להגיד שלא צריך להתמודד עם הבעיות. אלא תבוא להתמודד עם הבעיות מנקודה של קבלה באהבה. ואז ההתמודדות תהיה התמודדות אחרת לגמרי ונכונה. היא תהיה התמודדות אמיתית כשאדם יבוא מהבסיס הזה. אדם אין לו רשות. אם יש לו משפחה, אישה וילדים, והוא צריך לדאוג לפרנסה, אם הוא בא וזה, אומר, הכל זה לקבל באהבה, זה מה שאמרנו, שם אוזניות, לוקח כיסא לחוף נפרד, כי הוא שומר על העיניים, אני יושב עכשיו, ועכשיו זה ימים יפים, לפחות בשעות הבוקר, אני יושב כל היום בים, מקסימום אני אשים זה, שמן משחת שיזוף, שאני לא אשרף בזה, מדי פעם אני אכנס לטבול בים, זה טבילה מאוד מעודרת, זה יכול לחבל בזה טבילה, מה אכפת לי מהאישה והילדים? אני מקבל באהבה את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, זה לא אמת, זה לא אמת. זה לצאת להתמודדויות בעולם המעשה, לצאת מתוך היסוד הפנימי, קודם כל בורא עולם טוב איתי, וכל מה שמעביר אותי זה בגלל שהוא אוהב אותי, ועד רבה, עכשיו מי שעובר הרבה תיקונים, אז סימן שהקדוש ברוך הוא יותר אוהב אותו. זה דרגות עכשיו באהבה, ויש עכשיו תחרות גדולה מאוד, זה, במה שאנשים עוברים, יש תחרות גדולה, מי ייקח פה את האליפות בדבר הזה. אז זה לקבל באהבה, אחר כך, מהמקום הזה, זה להתמודד עם הדברים. עכשיו, יש בזה חשיבות גם מאוד גדולה. אם אדם יבוא להתמודד עם הדברים מהמקום הזה, משמיים יעזרו לו לראות את הדברים נכון, ויהיה לו הצעה אמיתית. כי ברגע שלא יהיה לו, הוא לא יבוא מהמקום הזה, לא יהיה לו הצעה אמיתית. אדם יעשה טעויות, יעשה שטויות. היה מעשה לפני כמה חודשים, בא בעל וסיפר לי על משהו שקרה בבית, והיה לו הטענה, היה לו הקפדה, והוא צדק. הוא צדק בזה, הוא כמובן בא עם כעס. עכשיו, הוא צודק בכעס. אמרתי לו, אתה צודק ב-100% בכעס הזה. אז הוא אמר לי, עוד כמה שעות אני צריך לעמוד מול המציאות ולהתמודד איתה. מה אני עושה? אמרתי לו, אתה הולך עכשיו שעתיים לשדה, היום זה לא מספיק שעה, יש לו שעה קבוע. אמרתי לו, היום זה לא מספיק שעתיים, אתה לא מתחיל להתמודד עם הבעיה עד שאתה לא פותר בתוכך את נקודת הכעס. כי אם אתה תבוא, אמרתי לו, כל מה שאתה אמרת לי, אתה צודק, זה אמת. אמרתי לו, אבל אם אתה תבוא להתמודד עם זה ממקום של הכעס, אתה גם עכשיו, הצד השני לא צודק, ועכשיו יש עוד אחד לא צודק. גם אתה עכשיו מצטרף למעגל של הלא צודק. אז יהיה בכלל יפה מאוד בבית, יהיה בית של אי צדק. ובדרך כלל זה עוד יותר, עוד יותר ועוד יותר אש, הדבר הזה. אז הוא אמר לי,
בסדר, הוא הבין, הוא קיבל. אנחנו בקשר הרבה, אז הוא קיבל את הנקודה, זאת אומרת, אני הולך לשדה, אתה צודק, אסור לי לפעול שום דבר ממקום של הכעס. בסדר, אני הולך להוציא את כל הכעסים ממני. אמר לי, בסדר, עכשיו תגיד לי, ניטרלתי את הכעס, בסדר, התגברתי, צעקתי, התבודדתי, התגברתי על מידת הכעס. אני עוד 5-6 שעות צריך לפעול עם הזה, ואתה אומר לי, אתה מסכים שאני צריך לפעול? אמרתי לו, כן. אז הוא אמר, תגיד לי מה אני פועל, מה אני עושה, מה אני אומר. אמרתי לו, אני אגיד לך את האמת, אני לא יודע. אני לא יודע מה אתה צריך לעשות, אני לא יודע מה אתה צריך להגיד. אבל אני אגיד לך משהו. אם אתה תלך עכשיו לשדה ותעשה את השתיים ההתבודדות האלה ותוציא מתוכך את מידת הכעס, אתה תדע מה אתה צריך לעשות. כי משמיים יהיה לך את ההצעה האמיתית בנקודה הזאת. וזה, כי ברגע שאנחנו הולכים עם נקודת האמת, אז משמיים מאירים בנו את נקודת האמת, מסעים לנו את נקודת האמת. וכל דבר שאדם נמצא בתוך איזשהו שערה ואש, שזה היום, מה זה? זה כל רגע, זה כל שנייה, זה בא רק זה ברנרים של אש, מעבירים פה בעולם. ואפילו זה, אפילו שמעתי שכבר המנהיגים של העולם כבר חייבים הרגעה או חומרים, אני לא יודע מה זה. הם מתעצבנים והם עוד מעט הולכים ללחוץ על כפתורים, לזרוק פצצת אטום. עכשיו יש טכנולוגיה חדשה, פצצת אטום טקטית. היא רק הורסת את העיר, היא לא הורסת את הסביבה של העיר. אז זה הרבה יותר אנושי הדבר הזה. זה לא משחרר קרינה רדיואקטיבית להרוס את כל המדינה. עיר, כמה יש בעיר? 200,000, 300,000 איש? בסדר, חסרים את העיר. אדם יכול לקבל, היום זה ככה, זה עצבים, הוא נותן הוראה לזרוק איזה פצצת אטום. אבל בדרך של הנקודה שלנו, של העבודה שלנו, זה לדעת, זה מה שרבנו אומר, להמליך את הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, לראות את ההשגחה הפרטית בתוך המציאות היומיומית שלנו, בתוך המקרים הפרטיים שלנו, וכשצר לנו, כואב לנו, מצער, מכל מיני בחינות, לדעת, קודם כל זה מגיע לי. זה ודאי שזה מגיע לי. לא רק שזה מגיע לי, זה עוד בין סוף רחמים מה שקורה. ולעשות תשובה, לבוא מהנקודה הזאת, ואז כשאדם הולך להתמודד עם הבעיות, אז הוא בא ממקום אחר לגמרי. רק ככה אפשר באמת, זה התמודדות אמיתית. אם לא, זה לא התמודדות אמיתית. סתם, עכשיו אתה, מישהו כעס עליך ולא התנהג בסדר, ועכשיו אתה בעצם נכנסת למעגל שלו. נסחפת לתוך המעגל שלו, אין כבר שום זה, אין הבדל. כי ברגע שכועסים לא צודקים. אז זה מה שרבנו אומר, רבנו ממשיך ואומר, ואפילו כשמגיע זמנו להסתלק, בפשטות רבנו אומר זמנו להסתלק זה הכוונה על הצדיק. והנשמה עולה ומדבקת במקום שעולה בעולמות עליונים, אין זה תכלית ושלמות שתהיה הנשמה רק דבוקה למעלה. רק עיקר השלמות של הנשמה היא שבעת שהיא למעלה תהיה למטה גם כן. על כן צריך שישיר אחריו ברכה בן או תלמיד, כדי שישאר דעתו למטה גם כן בעת שנסתלק למעלה. כמו שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, אשר אין חליפות למו, אחד אמר בן ואחד אמר תלמיד. כי התלמיד מקבל דעת הרב, גם הבן. ובוודאי אין מעלה כשנשאר בן רשע חס ושלום. בעיקר להשאיר בן שיהיה בחינת תלמיד, גם כן. שיקמם לו שכלו ודעתו, ולהידך די בתלמיד לבד. כי מאחר שהעיקר הוא כדי שישאר דעתו בעולם, על כן די גם בתלמיד לבד, כי זהו עיקר השלמות שישאר דעתו בעולם, אז זה גם בעת ההסתלקות כשהנשמה עולה למעלה. פה רבנו בלשון קצרה הוא מרמז פה על רמז מאוד גדול שכל הבחינה של הצדיק האמת. הצדיק האמת הוא לא פעל רק לזמנו, ככה, קודם כל הוא לא פעל רק בשביל עצמו. אין ארנמי, יש צדיקים אמיתיים, אבל העניין שלהם זה היה העניין הפרטי שלהם. הם תקנו את עצמם. הם הגיעו לתיקון שלהם, הם עלו למען שהם עלו, הם נמצאים בגן עדן. לא שהם טוב להם, זה רבנו אומר, הם דבוקים בעולם רוחני עליון, אבל הם לא שייכים לכלל עם ישראל, לעזור לתיקון של כלל עם ישראל. ויש צדיק שהוא כללי, והצדיק שהוא כלל עם ישראל, הוא לא פועל רק לדור שלו, הוא פועל, ככל שהצדיק הוא יותר מבחינת צדיק כללי, הוא פועל לכל הדורות, הצדיק הזה. כמו שאנחנו, עד היום, אנחנו מתפללים, תפילת 18, אם היום לא נכוון
בברכה הראשונה של תפילת 18, בזכות האבות, התקשרות עם האבות, מה שצריך לכוון, במגן אברהם, לא יצאנו ידי חובה תפילת 18. איפה אברהם ויצחק ויעקב? הם יודעים מה שקורה פה? הצדיקים יודעים מה שקורה פה? התשובה היא כן. אולי לא כל פרט ופרט, כי לא צריך להטריד אותם. אבל אז הרב אמר לי, שבוע, הרב אמר לי, אנחנו צריכים להבין שרבנו חי וקיים, הוא נמצא איתנו. הוא רואה מה שקורה איתנו, הוא עוזר שהכל יעבור. אז הוא אמר שפעם אמרו על ברסלב חסידים, חסידים מתים. הוא אמר, אנחנו החסידים היחידים שחיים. אין חסידים חיים כמונו. הוא אמר, תראה גם את הרב אמר לי, הוא אומר, תראה את החיות שיש זה. זה אצל רבנו, כל הזמן זה רק מתחדש ויש יותר ויותר חיות. אז זה הבחינה הזאת. כשרבנו אמר את התורה הזאת, הוא אמר את זה כחצי שנה, אפילו לא יותר קצת מחצי שנה לפני פטירתו. 8-9 חודשים לפני פטירתו הוא אמר את זה. זה כמו, כבר רמז לנו את העניין שלו, שכשהוא יעלה למעלה, הוא ממש נמצא איתנו פה למטה, ובפרט שהמציאויות הרוחניות, כל מציאות רוחנית היא לא שייכת בעצם לעולם הזה, כי העולם הזה הוא גשמי. אז הוא חייב שתמיד יהיה איזושהי בחינה של כלי לשרות בו, ואז הוא פועל בתוך, בעולם שלנו. הדוגמה הראשונה, היסודית לזה, זה הנשמה של האדם. אם הנשמה לא יכולה להיות בעולם הזה, אם אין גוף, היא חייבת את הגוף. לכן צריך לשמור על הגוף שיהיה בריא, כי הוא בעצם הכלי והדרך להשרות את הנשמה ולפעול בנשמה בעולם הזה. ברגע של האדם, חס ושלום, או שהגיע זמנו, הגוף מת, אז הנשמה לא מתה. הנשמה הפוך, הרבה פעמים היא מתחילה רק לחיות, הנשמה. אחרי הפטירה הנשמה מתחילה לחיות. אבל לא פה, היא לא יכולה לחיות פה, היא לא יכולה לפעול ולחיות פה. למה לא? מכיוון שאין לה את הכלי של העולם הזה. אז יש לה עכשיו לבוש חדש. זה כתוב בזוהר הקדוש, אז הוא מקבל לבוש, זה נקרא גוף, שהוא לבוש בעולם היצירה, או בחלקים הרוחניים של עולם העשייה. הוא קבל גוף רוחני, אז עכשיו הוא יכול להיות בגן עדן. אז הוא שייך לגן עדן, עכשיו הוא שייך למציאות של גן עדן, מצד שיש לו גוף ולבוש של גן עדן. זאת חייב להיות בחינת כלי שממשיך את זה. זה יסוד מאוד גדול הדבר הזה. הנקודה הזאת זה יסוד מאוד גדול. שהצורות בעולם הזה הן ממשיכות בחינות רוחניות עליונות, לטוב ולמוטב. לשתי הצדדים. זה גם היסוד של כל הצורות של עבודה זרה. שהצורות של עבודה זרה הן ממשיכות רוח טומאה במקום שבו הם נמצאים. כגון הצורה השתי בערב של הנוסרים. אז על הצורה עצמה שורה רוח טומאה. יש שאלה בהלכה וגם בקבלה. אם מי שעשה את זה לא כיוון לשם עבודה זרה, האם גם שורה רוח טומאה? פשטות כן, אפילו גם עם זה. כמה שאם הוא כיוון זה הרבה יותר, אבל גם אם הוא לא כיוון זה שורה רוח טומאה על הדבר הזה. אז הצדיק הוא רוצה לפעול, הוא יכול לפעול והוא צריך לפעול פה בעולם הזה. מה הכלי שבעצם הוא יכול להמשיך את הפעולה שלו בעולם הזה? זה מה שרבנו אמר, בן או תלמיד. כי כשאנחנו לומדים את התורה של הצדיק על ידי הלימוד וההתקשרות שלנו, בעצם אנחנו ממשיכים את הנשמה של הצדיק שתפעל בעולם הזה. זה גם היסוד של הרי אני מקשר את עצמי. כשאדם אומר, אני מקשר את עצמי, הוא ממש ממשיך את הנשמה של רבנו שתפעל בעולם הזה. אז זה מה שרבנו אמר, וזה עיקר שלמות הצדיקים, שימשיכו לפעול בעולם הזה גם אחרי פטירתם. ובאמת הצדיקים הגדולים מאוד לא שייך, זה כתוב בזוהר, הם בכלל לא שייך להגיד מתים. הצדיקים לא מתים, הם רק, יש לשון בזוהר שהצדיק אחרי פטירתו הוא פועל בכל העולמות ובפרט בעולם העשייה יותר מאשר בחייו. רק צריך תמיד שיהיה המשכה למטה, והמשכה למטה זה אנחנו. זה הבחינה של בנים או תלמידים, שאנחנו לומדים את התורה של הצדיק, אנחנו מתקשרים עם הצדיק, אז כפשוטו ממשיכים את נשמת רבנו לעולם. ברוך השם, כל ההתקרבות עכשיו לרבנו, זה פועל פעולה גדולה מאוד של המשכה של רבנו לעולם. הפעולה של רבנו לעולם. וככל שנמשך הפעולה של רבנו, יותר רחמים נמשכים. זה ההמשכה של הרחמים, כי כמו שרבנו אומר פה, כל התורה זה כי מרחמם ינהגם, וכל העניין שהוא ממשיך רחמים בהנהגה. היינו בזה, נגיד זה, יש השבוע שאלו אותי מהמשפחה,
שאלו אותי שאלה, אמא צעירה קנתה זה, קנתה בובה לבת שלה. עכשיו היא פתאום, אחרי שקנתה לה את הבובה, והבת שלה כבר שמחה בבובה, אז היא אמרה לי, רגע, אבל פעם קראתי שבעצם אסור זה, אסור שיהיה בובה לתינוקות. זה דמות אדם, לא תעשו כמשמשי במרום, לא תעשו לעשות בדיוק. אז למעשה, באמת, איך מתייחסים לנקודה הזאת? אז ככה, קודם כל צריך לדעת, יש מחלוקת בפוסקים אם מותר להחזיק בובה של ילדים או לא אסור להחזיק בובה של ילדים. ההיתר, האיסור הוא כי לא תעשו כמשמשי במרום. פשוט כתוב לא לעשות, אז אסור לעשות. אבל אלה שמתירים, הם אומרים, זה ברור לכולם שאף אחד לא מתכוון לעשות בובה לאיזושהי צורה של עבודה זרה. זה, כולם יודעים שזה, אין לזה שום חשש, אין לזה שום מחשבה של עבודה זרה. זה צד היתר של הדברים. ראיתי דבר מעניין. רבי יונתן לייבשיץ ועוד אחד הפוסקים, שאלתי אחד האחרונים, אני נזכר, קראו לו הרב מיוחס, הוא חבר ספר שנקרא פרי האדמה, הוא היה רב ספרדי מאוד מאוד גדול בירושלים, לפני כ-200 שנה. אז הוא כותב, הם שתיים כותבים, אומרים, גם אם יש לך היתר הלכתי, אל תחזיק בובות בבית. למה? כי שורה רוח טומאה בבובה. הרבי יונתן לייבשיץ כותב בספר יערות דבש, הוא כותב, שורה רוח טומאה על ה, על ה, על ה, על הצורה. זה רק דוגמה שבעצם המציאויות בעולם הזה, הצורות, והן ממשיכות בחינות רוחניות, לכן זה, כל כך ההלכה מלמדת אותנו את כל הדברים האלה בדיוק כל כך גדול, שצריך לדעת שזה לא, ההלכה היא לא חיצונית, יש בה פנימיות גדולה מאוד. אבל העניין שלנו, העיקר זה, מה שרבנו אמר, שעל ידי בחינת בן ותלמיד, אנחנו ממשיכים את האור ואת את הנשמה של הצדיק לעולם הזה. למעשה, אם זוכרים, לפני שנים דיברנו על זה, ידוע שהייתה מחלוקת, עדיין יש אולי, אם יש צדיק בדור או לא, בתוך ברסלב. הייתה מחלוקת גדולה אם יש צדיק בדור או אין צדיק בדור. זה כבר שנים, כבר כמה דורות המחלוקת הזאת בתוך ברסלב. לפי דעת הביאור הליקוטי עם רבי אברהם ורבי נחמן, הוא סבר שוודאי שיש צדיק בדור, אלו זה כמה דעות. אבל יש רבנו ארי בספר שנקרא פרי עץ חיים, שער ראש חודש, פרק ה' או פרק ג' או פרק ה', הוא כותב שם בצורה מפורשת. אנחנו מביאים דווקא את רבנו ארי, שבמקום שאי אפשר לדייק בספרי רבנו, לכאורה בספרי רבי נתן, אז צריך לקחת, אז ממרחק תביא לחמה, אז תביא ראיה ממקומות אחרים. אז רבנו ארי כותב שם במפורש, במפורש, כשהצדיק, יש צדיק שהוא שורש של הדור, יש לו שם לשון מיוחדת, מהלך כנגד כל הדור ועוזר לתיקון הדור, כשהוא נפטר מיד בא צדיק אחר במקומו, והצדיק מלמעלה מאיר לצדיק דלתתא. זה מה שרבנו אמר פה, זה למעשה פרי עץ חיים מפורש שרבנו ארי אומר. ושם הוא אומר שהצדיק למטה יכול לפעול מכוח הצדיק דללה. זאת אומרת, הוא נותן לו בעצם את הכוח, את הדעת, הוא חייב אותו. רבי נתן כותב בלקוטי הלכות, ויקח יוסף, ויקח משה את עצמות יוסף, אומר גם משה היה צריך את יוסף. ואז באותו זמן, משה היה צדיק דלתתא בעולם הזה, יוסף היה כבר צדיק דללה, ומשה היה צריך את הסיוע של יוסף כדי לפעול את כל הפעולה של יציאת מצרים. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.